יש משהו שונה בסטודיו הזה, חד וחלק. אני לא ראיתי את זה במקומות אחרים. יש כאן אווירה של משפחה. כל שיעור בפני עצמו זה חוויה, פשוט לא בא לך שיגמר. זה נותן לי את הכוח להמשיך את היום, זה נותן לי אנרגיות לכל היום. זה המקום היחידי שאני מרגישה שאני באמת עושה משהו לעצמי. אני לפני שהתאמנתי פה, ראיתי את מה שפאבל מעלה, שהוא כזה שרירן, אמרתי, בדוק זה אימוני גברים כאלה, אני אראה כמו גבר. התחלתי להתאמן והבנתי שזה בניית שריר, זה לא הופך אותי לגבר, זה לא הופך אותי לבאדי בילדרית, זה הופך אותי למישהי שרוצה לבנות שריר ולעצב את הגוף שלה בצורה שאני רוצה. בהתחלה זו הייתה המטרה, לבוא, אני אתאמן, אני אשרוף הרבה קלוריות, אני ארד במשקל. כבר לא אכפת לי מהמשקל, אכפת לי להיות חזקה ומבחינה בריאותית ולדעת להרים ולעשות תרגילים נכונים. יש לי יותר כוח, יציבות, גם לעמוד הרבה שעות. כשאני מגיעה לסטודיו אני יודעת בביטחון שכל תרגיל שאני אעשה, כל מה שאני אעשה, יתוקן אם צריך. הרצון הזה להגיע לפה בעקבות התוצאות והאימונים שעושים פה. וכמובן המאמנים פה הם טובים. כל אחד יש לו ידע מטורף בכל נושא אחר, ובסופו של דבר מספקים לי פה את כל הידע שאני צריכה. הם נותנים לך גם את מה שאתה צריך מבחינת היכולות שלך, הם לא מספרים לך סיפורים, הם נותנים לך את המראה בפנים, שיש תהליך, יש התמדה. אני ממש לא מרגישה שיש פה הבדלים בין גברים לנשים. כולם עושים את אותו אימון, כמובן לא אותם משקלים, אבל יש פעמים שאני מרימה את אותו משקל כמו גברים אחרים. עכשיו הייתי בבידוד ולא התאמנתי פה שבוע, ברגע שיצאתי, נרשמתי ישר ביום שני, כאילו ישר הגעתי לפה, כי זה משהו שאני מחכה שזה כבר יקרה. בפאוור-אפ באמת יש משהו שונה. יש תחושה של שייכות. משהו במקום הזה גורם לך להתמיד. אני לא סתם פה כמעט 4 שנים, ואני אהיה פה כנראה עוד הרבה. משפחה, פשוט משפחה.